רגע חמוד. תפעיל אותו. הוא מחמם את המנועים. ואתה עשית את זה, לוי? כן, מסתכל את זה. כמה זמן בניתם את זה? יום וחצי. יום וחצי? סתם 3 ימים וחצי. 3 ימים וחצי? מה קרה לו? לא, זה ככה זה נתקע כל שנייה. זה סברתי. פתח אותו רגע. תן לו ללכת. זה הופך למשהו? הוא מסתובב. שלא ייפול, אבי, תעיף אותו מהפינה. שים אותו במרכז. תסתכל, הוא מסתובב. להטעין לו את הבטריות? לא, רק מתי שנגמר. כאן לאחורה מוציאים את המחסר, ומזיזים את זה לאחורה ככה. וצריך לקנות לו נעליים? זה כבר, יש לו נעליים לכל החיים. הוא רואה אותי?